שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי בשבוע שבין 7 ל-14 ביולי 2018. אז כן, אני יודע שעברו שבועיים קשים על כוחותינו. וואו, זה היה מאמץ הזמן הזה. הבטחתי שיהיה חם, וזה באמת חם, להרבה אנשים חם במערכות יחסים. אתה יודע איפה המאדים הזה תופס אותנו, באיזה בית? איזה נושאים, אבל הקרבה שלו לכדור הארץ עושה את כולנו ל... רגשנים יותר, עצבניים יותר, יותר צריך לזוז קדימה. וכל הצורך באינדיבידואליזציה וגם באגרסיביות עולה. התכונות הגבריות שלנו מתחזקות, ואנחנו ראינו השבוע איך מרקורי, כוכב התקשורת, עומד מול אותו מאדים, ולצערי זה גרם לא מעט קצרים ומריבות וויכוחים. אנחנו נכנסים לשבוע שהוא יותר רגוע. זה שבוע שיהיה בו בעצם שני משולשים, משולש אחד שכבר נמצא בשמיים ועומד להתחזק עם השמש ויופיטר ונפטון, משולש מים. והמשולש הזה בעצם עוזר לנו לחשוף לציבור ולהתרחב ולגדול בחלקים הכי אינטימיים שלנו. השמש בסרטן מדברת על הזהות הסובייקטיבית האינטימית מאוד שלנו, גם בנושאים של אהבה, גם בנושאים של יצירה, בנושאים של זהות אישית. ואז מצד אחד יש לנו את יופיטר בעקרב, שמבקש לחשוף את מה שהיה מתחת לפני השטח, להוציא אותו אל האור, גם אם זה טאבו, כי הוא יודע שיש איזה ערך טרנספורמטיבי מצד אחד. ובצד השני יש לנו את נפטון, שמדבר על אמנות, על רוחניות, על מיסוס גבולות, על קשר להמונים, לעולם. מאוד ציבורי ומאוד אינטימי מהצד השני. אז יש לנו באמת הרבה אנשים שחושפים את עצמם, את האינטימיות שלהם, בצורה שטרם נראתה בעבר, וראיתי דווקא פוסטים מעניינים גם של מוריס פרננדס וגם של סול ג'והנסן בעניין הזה. והמשולש השני שיהיה לנו השבוע בשמיים הוא משולש אדמה. ונוס תיכנס למזל בתולה, מצד שני יש לנו את שבתאי בגדי, וברגל השלישית יש לנו את אורנוס בשור, וזה כבר משולש שהוא הרבה יותר פרקטי, והופך אותנו למודעים הרבה יותר ליוקר ולערך של המשאבים שאנחנו מתעסקים איתם, ולדרכים יותר יעילות לעשות את זה, לעשות עסקים, לעשות דברים אחראיים, לעשות דברים אסטרטגית, להביא לרמה סוסטיינבילית של סיפוק בחיים שלנו, של הכנסה בחיים שלנו, של מערכות יחסים בחיים שלנו. יש פה צורך להתחיל להסתכל על פרטים באופן קטן יותר ומדויק יותר, ולשאוף לשלמות גדולה יותר, לאיכות רבה יותר. דרך חדשנות, דרך עבודה מתקדמת עם משאבים ועם חומרי גלם. ועוד פעם, יש פה נושא של התבגרות, יש פה נושא של מבחן, יש פה נושא שאומר, אם לא תעשו את זה ככה, הדינים, הקרמה, השיעור יכול להיות קשה. שבתאי בגדי לא מעניין אותו מה אנחנו אוהבים, ממה אנחנו מפחדים, מעניין אותו מה המצב באמת. והוא טוב בלהראות לנו את המציאות, ולחנך אותנו לענות לטוב יותר מבעבר. טוב, מלבד זאת השמיים לא משנים את אופיים לחלוטין, כלומר הקיץ הזה הוא עדיין חם, כך גם השבועות הבאים, אבל השבוע הקרוב שמכניס אותנו לתוך תקופת ליקויים, הולך להיות לנו ליקוי בעצם שלא יראה מישראל, יראה באוסטרליה ובפסיפי, שגם מוסיף לדברים ותכף נדבר גם עליו. אבל בעיקרון שבוע טיפה יותר רגוע ופרקטי מהשבוע הקודם, גם עם קצב יותר איטי. רק צריך להיזהר מסטרס, לא לתת לסטרס להכריע אותנו. אז אנחנו מתחילים עם יום שבת, השביעי לחודש, דווקא יום כיפי, יום שאפשר ליהנות בו הרבה בחברת אנשים, יום שאפשר לאכול ולשתות בו בכיף, כל מה שקשור למזון ושתייה מבורך בה, לסיפוק. שלום ג'ורג'יה, את רוצה לבוא להגיד שלום? אנשים מתלוננים שאת לא מופיעה מספיק בסרטונים. מה את אומרת? תכננתי פיקניק בשבת?
כן, לאן? פארק הירקון? בואי לפה. אוי, שלום. רוצה לבוא לפה להגיד שלום רגע? לא? אז יש לנו ונוס במשולש לירח ביום הזה, בגלל זה אני אומר. ובערב לנסות דברים חדשים, לחשוב מחוץ לקופסה, להיות גמישים ולהיזהר מפתיל קצר מדי עם הצמידות לאורנוס. ביום ראשון, השמיני לחודש, בעצם יש לנו את אותו משולש מים שדיברנו עליו, שככה מוריד לחץ. משולש גם בין הירח לשבתאי. בוקר שיכול להיות טיפה עצבני, בדמות מרובה בין הירח למרס. ממה צריך להיזהר? צריך להיזהר לא לעשות טעויות בפעולות שלנו. זה זמן שהתחושת נחיצות שלנו היא גדולה במיוחד. החרדה שלא נעשה דברים מספיק מהר, נכון, ג'ורג'יה? קרה לך הרבה, את אומרת. תני לנו דוגמה. אהה, אני זוכר, כן, ומה היה אז? ג'ורג'יה מספרת שהיא התנדבה פעם ביד שרה. כן, ג'ורג'יה? זה הגרוע? למה? משעמם. ג'ורג'יה, איך זה קשור למה שדיברתי עליו? לא קשור. טוב, סליחה. לא ישנה מספיק בלילה. טוב. אז מתוך התחושת נחיצות הזאת, אנחנו יכולים לעשות החלטות לא נכונות, מהירות מדי, ואנחנו יכולים גם להיות עצבניים מהרגיל, אז ממש לשים לב לזה ביום ראשון בבוקר. גם הצהריים הם כאלה, בדמות מרובה למרקורי. דווקא זמן שהייתי עושה החלטות הרבה יותר נינוחות, הרבה יותר שקולות, לא למהר, לא למהר. ויותר מזה, לא לפעול גדול מדי, לא לקפוץ רחוק מדי, לא לקפוץ מעל הפופיק, כפי שנאמר בעדות מסוימות. כי יש נטייה להגזמה ביום הזה בדמות מולות ליופיטר. בכלל, אנחנו יכולים להיות קצת נאיבים ביום הזה, אמנותיים, רוחניים. זה יום מצוין לכל הדברים האלה, זה יום פחות טוב לקצב מהיר ואנליטי. התשיעי לחודש, ונוס נכנסת למזל בתולה. ונוס באסטרולוגיה העתיקה לא נחשבת מבסוטה במזל בתולה, מהסיבה הפשוטה שהיא רואה את החסכים, היא רואה את האי שלמות, היא רואה את העבודה שיש לעשות. ועל מה ונוס מדברת? היא מדברת על סיפוק. איך אני יכול להיות מסופק כשאני רואה את הלכלוך בפינה בחדר שלי? אני חייב זה יהיה מושלם בשביל שאני אוכל לנוח בסיפוק, בנחת. אז ונוס בתולה, הייתי מגדיר אותה מהעדות הפולניות אוסטריות יקיות על הרצף הזה. ומאוד קשה לה להרפות ופשוט ליהנות ולהוקיר את מה שיש. מה שכן, היא גורמת לשיפור, לאיכויות יותר גבוהות, לתיקון וריפוי של מצבים לא בריאים בכל הנושאים של הסיפוק שלנו, בכל הנושאים של היחסים שלנו, של ההכנסה שלנו, של הערך העצמי שלנו. רק צריכים להיזהר לא להיות ביקורתיים מדי בשבועות הקרובים. ויש לנו ככה, יש לנו גם משולש בין הירח לפלוטו, שיביא עוצמה פנימית לתוך היום הזה, ואנחנו חייבים להיזהר עם הלשון שלנו. בתשיעי לחודש מרקורי יעמוד במרובה ליופיטר, אנחנו יכולים להוציא דברים שאמורים להיות דיסקרטיים, אמורים להיות אישיים, יותר מדי מהר, החוצה, ולהיות אימפולסיבי מדי. שימו לב לזה. בעשירי לחודש יופיטר יעבור לתנועה ישירה, ברוך השם, אחרי כמה חודשים שהוא היה ברטרוגרייד. תהליכי ההתפתחות שלנו, ההתרחבות שלנו והאמונות שלנו יחזרו לתפקד כפי שצריך. יש לנו 150 מעלות בין חירון לבין ונוס. אנחנו צריכים להיזהר בשבוע הזה באופן כללי לא להיות קורבנות בתוך מערכות היחסים שלנו, לא רק האישיות הרומנטיות, בכלל מערכות היחסים שלנו, לא לתת יותר מדי לאחרים ולהישאר מרוקנים בעצמי. ואת אותו משולש, אדמה גדול שהוא בסיאו ביום הזה, דיברנו עליו בתחילת הסרטון, אין צורך שאחזור על זה. כן, יום נחמד בסך הכל. רביעי, ה-11 לחודש, יום רגיש, הירח במרובה לחירון, תשימו לב, לא להיות פגיעים מדי ולא לפגוע. בכלל, לעבוד טוב עם הפצעים שלכם, עם המקומות הפגועים שלכם ביום הזה, לא ממקום כועס, לא ממקום חסר סבלנות, לא ממקום שופט מדי,
ולא לנתב את הפגיעות שלנו למקומות מיניים או אגרסיביים ביום הזה. בכלל זה יום עם נטייה לעצבים ושיחות שהן פחות נוחות, אז להיות רגישים במיוחד ביום הזה והגיוניים יותר מהרגיל, לא לתת לרגש ולדרמה לשלוט בנו. יום חמישי כבר כיף, יותר כיף, יותר מלהיב, אנרגיה חדשנית בשמיים, אנרגיה שמאפשרת לנו גם ליהנות בחברה של אנשים. אנחנו צריכים להיזהר לא להיות שופטים קרים מדי, יש מולות לשבתאי ביום הזה, גם לגבי עצמנו, גם לגבי אחרים, לדעת לקבל פידבק ביום הזה. ובכלל, זה גם הזמן שיש את המולות בין פלוטו לבין השמש, היא תתחזק והיא תהיה גם חזקה בליקוי שיהיה ב... מתי זה? כן, ב-13 לחודש הליקוי, יום אחרי. אז השמש ופלוטו במולות זה זמן שאנחנו צריכים להיזהר מעליות גדולות מדי וירידות גדולות מדי רגשיות, לא להיות דרמטיים מדי, לא להיות אובססיביים ולא להיות טוטלי מדי, להיזהר מזעם, להיזהר מהמערבולות הרגשיות שלנו ולפעול איתם בדרך יותר מבוסתת. לדעת להוציא דברים החוצה בצורה שהיא לא וולקנית, שהיא לא כמו הר געש שמתפרץ. אנחנו יכולים להגיע לקיצוניויות בזמן הזה, גם גבוהות וגם תחתונות, אבל הן יהיו מאוד טרנספורמטיביות באופי שלהן תמיד. יכולים גם להתגלות לנו דברים לגבי עצמנו, לגבי החיים או אחרים שלא ידענו קודם. מרקורי יהיה במרחק הגדול שלו ביותר, מזרחית מהשמש, זה זמן מצוין לראות אותו בשמי הערב אחרי השקיעה. מה עוד יש לנו ביום הזה? כן, משולש בין הירח ליופיטר. הערב ממש כיפי. הערב הייתי, של יום חמישי הייתי מציע לכם להיות בחוץ, לעשות דברים רוחניים, אמנותיים, פילוסופיים, להיות בטבע. ערב ממש מצוין לזה. וגם להרחבת אופקים. ב-13 לחודש, יום שישי ה-13, וואו! יום שישי ה-13, יש לנו גם ליקוי חמה חלקי ביום הזה, הוא לא ייראה מישראל. הליקוי חמה הזה יהיה ב-20 מעלות סרטן, תראו מה יושב לכם שם במפה ובאיזה בית זה יושב. והליקוי חמה הזה הוא לא כזה נחמד. יש לנו את המולות בין השמש והירח לאותו פלוטו. זה מקנה לליקוי הזה מצד אחד אופי שהוא מאוד טרנספורמטיבי, יכול באמת להביא להמון שינויים בחיים שלנו. מצד שני, כפי שאמרתי, תמיד נותן את הדוגמה הזאת לגבי פלוטו. באגדות של טולקין על שר הטבעות, אומרים שהגמדים חפרו עמוק מדי, והאירו שדים שתרדמתם לא הייתה צריכה להיות מופרעת, שיצאו אל העולם מן החושך והאופל, ועכשיו צריך להילחם באותם שדים. כמובן שזה מטאפורה לרוח האנושית, ופלוטו מדבר על החפירה הפנימית הזאת, שהיא מאוד פרודקטיבית, כשאנחנו עושים אותה במסגרת פסיכולוגית, אנליטית, גורמת לנו להבין דברים נכון יותר ועמוק יותר, ולהבין את עצמנו בצורה נכונה ועמוקה יותר, אבל אם אנחנו חופרים מדי, אנחנו עלולים כבר להאיר דברים שעדיף שיישארו רדומים, להוציא צללים החוצה בצורה שתפחיד אפילו אותנו, ואחרי זה אנחנו צריכים להתמודד איתם. מצד אחד זה מאוד מפתח, מצד שני זה לא קל וצריך לזכור את זה. אז גם לדעת כמה צריך לחפור, זו חוכמה אדירה. מתי די. הרבה עוצמות בסביב ה-13 לחודש. הייתי מאוד מציע לעשות איזשהו תהליך מדיטטיבי לקראת הזמן הזה. איזשהו טקס אולי. ויום שבת, ה-14, בוא נגיד שהבוקר הוא לא נוח, יש מולות למאדים והרבה נושאים של כבוד באוויר. אנחנו יכולים להיפגע על הרקע הזה של כבוד. דווקא להיות עם אנשים מבוגרים או עם אנשים מהעבודה זה יום טוב, ובכלל יום שצריך להימנע בו מהגזמות ומעינוגי יתר.
לא לאכול יותר מדי עוגות, לא להיות פג'ענים, לא להיות חזרזירים ולשים לב לגבולות שלנו ביום הזה, אבל יכולים גם מאוד מאוד ליהנות אם אנחנו עושים את זה נכון. אז זה פחות מה שהיה לי להגיד לכם על השבוע. מתחיל מחזור חדש של לימודים באסטרולוגיה התפתחותית איתי, דרך המחשב או דרך הטלפון החכם, איפה שתהיו בעולם, פעם בשבוע, שעה וחצי בערב. רציתם ללמוד? הנה ההזדמנות שלכם, צרו איתי קשר בפרטי. וגם מתחילה קבוצה באנגלית, אם אתם מכירים מישהו שמעוניין או מעוניינת ללמוד באנגלית. תודה על ההערות שלכם, תודה על השיתופים שלכם. תודה על הלייקים שלכם, הם חושפים את הסרטים האלה ליותר אנשים, זו דרך נהדרת להראות לי שאתם נהנים מהשירות הזה שאני נותן. כל שאלה אתם מוזמנים לפנות אליי ושיהיה לנו שבוע מצוין, כאן בועז פיילר, להתראות.